יודעת, אני החלטתי לצלם את אבא לסרט. למה את חושבת שנצלם אותו לסרט? שאלה כזאת מטומטמת, כי אבא שלי חירש, וזהו, שומע מוזיקה. ולמה אתה אומר שומע מוזיקה עם הכרעות? כי הוא לא שומע. אז מה הוא כן שומע? הוא לא שומע, הוא מרגיש. ערב אחד, שמעתי את אריק קלפטון, פתאום הבנתי שמשהו פה לא בסדר. שאני לא שומע את הגיטרה של אריק קלפטון, לא שומע אותו. אמרתי, זה נורא מוזר, שמתי את היד, הבנתי שהגיטרה עובדת, חשבתי שמשהו לא בסדר במערכת סטריאו, אבל המערכת סטריאו הייתה בסדר. אז הלכתי לאמא שלי ואמרתי לה, שאני לא שומע את הסימנים האלה, משהו חסר. הוא ישב על יד הפטיפון ולקח מקל ואמר, אם זה נשאר כך, ובאמת השמיעה שלי עבדה לי לחלוטין, אני שוברת כל התקליטים וגם את הפטיפון. נורא פחדתי שאני אאבד את התחושה על המוסיקה. חשבתי שאני אאבד אותה, אבל בעצם לא. רק פתחתי את המנגנון הזה, את התחושות. ואז הוא נכנס לאמבטיה, ובכל כוחו היכה באחד העריכים של האמבטיה. אנחנו נשארנו הרבה שנים את האריח הזה, שהוא כל פעם מסתכל ושלא יקרה לו יותר. והוא פצע את עצמו בכוונה בשורש כף היד. חשבתי, מחר הוא יקפוץ לי מהגג, תהיה לו בעיה. פה זורק כיסא, היום הוא פוצע את עצמו, מה יהיה מחר? אם אני שם את היד על המוסיקה, אמנם אני מכיר את התלמודות של הסינים, זה כמו שכל החרשים שומעים, הם הולכים היום לדיסקוטקים, שומעים את המוסיקה, את הוויברציות מתחת לרגליים, הם שומעים כסף אחיד כמו זה, נכון? אבל אני שומע מעבר לזה, לא רק זה, רק יש עוד רובד של סינים. כנראה שהיה לו אירוע אחד בגיל 3, והאירוע הסופי השני היה משהו בגיל 18 או 19, וקיבל טיפולים מאוד קשים, ובזה בעצם נגמר סופית הסיפור של השמיעה. אני מנסה לזהות את כל הסינים, לא תמיד אני מצליח, אבל לפעמים אני יכול להגיד דברים שאני לא יכול להסביר לאנשים אחרים. דוגמה, חליל, זו בעיה בחליל. יש סלים בחיים שאני לא יכול לשמוע. אבל באותו רגע שאני הולך לשמוע סלים, שאני מחטט את הריכוז שלי בחיים. אז לפעמים אני שומע דברים שאני לא יכול להגיד לך מה אני באמת שומע, זה משהו נפלא, מדהים. יום אחד עמדנו וחיכינו לאוטובוס. והוא הייתה לו מוזיקה בראש, וכל הגוף שלו הייתה באקסטזה מוזיקלית. ולי היה משעמם, לא דיברתי איתו. אז נתתי לו נשיקה על הלחי. והיה איתו ילדים, זה בדיוק הרגע של הגונג. זה לא כמו שאנשים אחרים שומעים, אנשים פותחים רדיו, שומעים, אומרים, איזה יופי של מוזיקה. או הולכים לחנות, עושים, אני רוצה את עופרה חסה. שלא, זה הבעיה היא שסינים, זה יותר לעומק. זה לא מה שהמוסיקה, זה לא רק אנשים במוסיקה, זה גם האנשים עצמם. איך הם בנו את המוסיקה הזו? מה הם עושים? למה הם מנגנים ככה? הראש, המחשבה, הלב. היינו חבורה מאוד צמודה. 4-5 אנשים, לפחות 3 מבחינה מוזיקלית, 3 שהיו כל הזמן ביחד. שישבו כל הזמן, שמעו מוזיקה ביחד, ניגנו ביחד, חוו את הדברים האלה ביחד. זה היה משהו, היה לנו שערות ארוכות, מנגנים את הראש, כמו בסטוטוס כזה. אתה זוכר את ההופעה שעשינו על הגג, בית אחד. כן. כמו אבוטילס. רצינו לעשות, כמובן, רצינו לעשות. כל להקת רוק צעירה רוצה לעשות איזשהו משהו על הגג, המורשת של גט בק. אז עלינו על הגג וניגענו, כמה? 20 דקות?
עד שכל השכנים הגיעו, כאילו, כאיש אחד. מה הוא שומע בדיוק? אף פעם לא יודע. היינו עובדים עליו, היינו כל פעם שואלים אותו איפה הגיטרה, ומתברר שהגיטרה היא בכלל ברמקול השני, וזה... אבל הוא היה שומע מה שהוא היה שומע. נתי למד אצלי איזו תקופה, היו כמה בעיות ללמד ילד, נער, במצב הזה. הבעיה הכי גדולה היא שאתה לא יכול גם להדגים וגם להסביר משהו תוך כדי, כי העיניים, הוא תלוי בעיניים. אז או שהוא מסתכל על השפתיים, אז הוא מבין מה שאני אומר, אבל לא מבין מה שאני מראה. או שהוא מסתכל על הידיים, אז הוא רואה מה שאני עושה, אבל לא שומע את ההסבר. הוא ידע רק לקחת את המנגל ולשים אותו ככה על ההייט הזאת. ניגענו שיר של יוראי ההיפ, שנקרא ג'ולי מורנינג, שכל מה שהוא היה צריך לעשות זה לפי Q, הוא היה צריך לעשות ככה, לתת ככה רבעים על ההייט. ולא משנה שבהופעה הוא פספס את ה-Q, וגם את זה הוא עשה באוף-ביט, אף אחד לא שמע, כי אנחנו ניגענו בווליום מטורף, לא שמעו בכלל תופים. מה שקרה בכל ההופעה זה שאני הייתי עם הגב לקהל, עם הפנים אליו, בגלל שאני צריך לתת לו את ה-Q, ואני עומדים ככה. אז היה... יום אחד חזרנו הביתה מההורים שלי, והוא ישר עשה מוזיקה בפולפוליום, ואני צריכה לצרוח כדי שהילדים ישמעו אותי. טוב, בוא נגיד, כמו כל סוג, יש את האילוצים, פעם הוא מוותר ולא שומע, או שאני צורחת, כדי שישמעו אותי. מוכרחה להגיד משהו, שישראל והדס, שעוד לא נולדו אורלי ודניאל, דווקא לא הייתה לי בעיה איתם, כי הם הלכו לישון כמו ילדים טובים, ואז התחלתי לשמוע מוזיקה, כי הם התחילו להתרגל לזה. לפעמים כשהוא שומע מוזיקה עם האוזניות, אז הוא שם את זה ווליום נורא גבוה, אז גם אני שומעת וזה מפריע, אבל... או פעם אחת אפילו הערתי את ישראל כדי שידבר בטלפון, זה לא נעים. זה לא תמיד, יש להם סבלנות. שמישהו ינתק את הטלפון! אני אומר להם, כשאני רואה אותם נורא מעבבת, אני אומר, הטלפון לוקח לה, אני קורא לה כמה פעמים מה שהיא באה. והיא אומרת, אוף, טלפון. היום כאילו, תצא לטלפון, אז אבא שלי רץ ישר לאינטרקום או לדלת, כי הוא עדיין לא קולט מהר את המנורות. כשישראל נולד, כל הסבתות היו לחוצים, אולי הם לא הפגינו את זה, אבל אחר כך בדיעבד ראיתי שאימא שלי במיוחד הייתה נורא לחוצה. נתי הרי נולד שומע, וקרה משהו שעלול לקרות לכל אחד. בעצם אני לא פחדתי מול ילדים לקויי שמיעה, ילדים שומעים. כי ידעתי שככה העולם מתנהל. וצריכים לקבל כמובן מאליו את כל הדברים האלה. כל אחד נולד עם קורל מסוים, ואני מאוד מאמין בקורל. כי הקורל זה הדבר הכי טבעי שאפשר להרגיש אותו. ואני מאוד שמח שזה ילדים שומעים. זה עניין של תקשורת, כי מוזיקה זה תקשורת אוניברסלית בעצם, ככה אתה יכול לתקשר עם האנשים.
don't need verbal communication because we feel energy. And I think it's first we're very good friends. What is important, language or music or just look to each other and just the more we close to each other, the better we play together. אנשים כמו נתי, שיש להם תקליטיות גדולות, נוטים הרבה פעמים לשכוח אם יש להם או אין להם את הדבר המסוים הזה, וזה כמעט ולא קורה לנתי. זאת אומרת, זה מראה גם עד כמה קיים אצלו הקשר עם הדברים שלו. ולמי שלא מבין על מה אנחנו מדברים, צריך אולי להסביר שלא מדובר פה ב100 תקליטים, מדובר פה באלפי תקליטים. אפילו כשאני מקבל למשל תקליט חדש, לוקח לי הרבה זמן עד שאני מתרגל עליו, עד שאני מפתח אותו, עד שאני יוצר מגה איתו, מגה באופן מאמין. מה אתה בדיוק שמעת, אני אף פעם לא באמת הצלחתי להבין. אפילו שהרבה פעמים ניסית להסביר לי את העניין הזה. זה נשאר בגדר של תעלומה. ואתה שומע, אתה מבדיל אם זה סקסופון או... אני יכול לשמוע. אני בוחר בעיקר, אני אוהב תנור. תנור? תנור. כאילו צליל נמוך. הוא צליל נמוך, נכון. בריטון, אתה שומע סקסופון בריטון, אתה אוהב? בריטון גם. תלוי איזה. תלוי באיזה שולם, נגיד, או צלילים האלה. דווקא עם טופים, דווקא אוהב לשמוע. יש בקרב האנשים ששומעים ג'אז, המשוגעים של הג'אז, משהו שנקרא blindfold test. זה לשים דיסק בלי שהבן אדם יראה מי מנגן או איזה שם של... שום פרט הוא לא יודע, והוא צריך להשתמש בשמיעה שלו כדי לזהות מי מנגן. והרבה פעמים היינו עושים את זה, והבן אדם היה מזהה מי הפסנתרן בקטע. וזה מדהים, זאת אומרת, blindfold test זה בלי לראות. אז הוא לא רואה ואתם אומרים שהוא לא שומע, הוא שומע יופי. אני לא רואה, הנה, לא רואה כלום. והיו כמה מקרים שאנשים אחרי שהוא הלך, היו אומרים לי, תגיד, למה הוא קונה אצלך בכלל דיסקים? מה, הוא שומע משהו? הוא משאיר אצלך המון כסף, ומה הטעם לכל העניין? אז אמרתי להם שבעצם נתי, עם כל הקשיי שמיעה, מסוגל להקשיב ולהרגיש הרבה יותר מהם, עם השמיעה המושלמת שלהם כביכול. אני עובד היום בחברת אלקטרוניקה. לא משהו רציני, לא משהו שאני אוהב לעשות. כי אני יודע שזה לא אני ואין מה לעשות. אני פשוט עובד בשביל המוסיקה. רציתי לעשות את המזל שלי שם. נסעתי לשם ולראות אם הם מוכנים לקבל. אז הם מתקים עליי מגבה ואומרים, חפיפי, בגלל אתה לא שומע, אנחנו לא יכולים לקבל אותך. אני ממש התווכחתי אותם על זה, ואמרתי להם, מה תנסו אותי? נכון? אבל באיזשהו מקום זה כאילו זה שילוב של חירש מוזיקאי. זה כמו עיוור מבקר תערוכות, ציורים בתערוכה. זה לא מתקשר. אם אתה תיקח בחור עיוור ותגיד לו מה דעתך על הציורים, זה לא מתקשר. את אותו דבר חירש במוזיקה, זה... מה פתאום? ואז אנחנו שומעים, אז הם מתקנים עליך, כאילו, אתה מעולם אחר או משהו כזה. במקום להכיר את הבן אדם בצורה פנימית, ולא בצורה חיצונית.
אז אולי זה היה הרבה יותר טוב. זה חבל שחושבים ככה. וזה לא רק פה, זה גם בכל העולם, פחות או יותר. ככה החברה מתנהלת, ואין מה לעשות. אני מקווה שאולי יום אחד אנשים תפתחו שכל ויראו שאנשים כאלה יכולים לתת תועלת הרבה יותר ממה שהם חושבים.